בוקר טוב. בוקר שלום. אני גם ברכות לך, ונשאר טובה רפואה שלמה. לימוד תורה, למשמעת, עמוד עמקי סוף דרום, ולשאול אסדיים, ואני לא מנחת במח שלהם. לא שומת משפט הרמה דרום בשלהם. ועומק שעד סוף לרפואה שלמה שלהם. ועודי ועודי מורג'ם, יעפו וחומצים בצל ינון חורדן, ינון תוך חורדן, שתרי ינון חורדן, פרבן מדולה. יח חורדנם, כי פרבן מדולה. אבל אני גם עליה, דרוגוי על החוטבה. תורה מתלם לגי חוזר בוטיים, כשקובע סעודה לגודה, צריך לשייכון כזי לפפת, הבא וכסנים בתוך כדי אכילת פרס. מה מחיים חוזים לא נתוק חכולה? אמין אחותי מה חוזים? לא נתוקי, נתשויקה, יוצאי חמוקתי. אמין אחותי מה חוזים? תורה נגי, יוגו גא טורט, נכורים בו. תורה נגי בו יד, רס מושג וכתימי אגם מה חוזים, קובע סעודה, מה באים בחוזים לא מחוזים? עצמו כתימו עוד דס שואים, נותי נבור לבגי, פרעילה. ברדרם נגיד בו נעמיני, הם יכולים להשיג לו משה, שתלחורי, בתוך אכילת פרס, אכילת פרס שבע, היא אכילה מלנקית שתי ספעמים אותי. שתהיה לי שתי ספעמים, תפקו שתי לצגרם. היא אכילה מלנקית, סמינו, שכמו שכי שבשעשי בשכו בהלכות דברים, כי עולם מעשו מכורי, בואה אתם מעשו הכזה הייתה, בואה בסתר חורי, כי בך נגזרה, שהיא בשכו מוסעד, הם עולים, יוקל ושמקים בו, האמת שעורנים, עולים מה נגזרם בה. הנה נכון אכילת פרס, פרמיה זה הקושקוש שנזק זיתה. ואתם גם נגד שחוזי, נותנים יכולים יום, מזרונים יכולים יום, גם יכולים תור נוכרים. אגר חוזי באמתו, אגר חוזי סעוד אחרי, ואז בחזר משהו, כי אמינה מיוני פרס בה, שם מחרות שתי ספרי מינותי, שם פלחוי מינותי, את עשי מינותי, אני לא חושב את הפקוש של אינסטגרם. ואם אכל פחות משור ארבע ביצים, מברך בורא ממזונות, ולבסוף החמיה, אגר תוכוזיל, מזרות חורדי, מי שם פלושנה, שפתי מו, יוס שנת גרם מופתים, חוזים מי זה, תלו צה גרם חורדי. גרם מגי חוזים, ברחוש מזונות, אחרי שבא למלחב על כלכלה, שבאתי. ומכל מקום נכון לזהל, תחילה שלא לאכול מפן 40 תקסים, כשהוא שלש, שלוש בסיף, דהיינו נונדלת, דרכים שהם, כמעט 60-60 גרם. ועודאי ועודאי נורקים בו, אין כאן נוכרי בו. אגב יכולי כחוזיר, זורי פרבלם לגרומדם ב, יו חור מותר חור, כן נצלת נמורת גוי, יו כאן חור. יו אסלקי, אישו הדיווח לאסלקי, מה חורדם חוזיר במרנה, נאון תאוכי טריס גרם חורדם. בעדי חשבלו בוסי גרם חורדם, בעדי חשבלו בוסי גרם חורדם, בעדי דערו בוסי גרם חורדם ב. נמורת נוגע נמגום, נמגום. שווה, חוזו זה, דברים, כתרו מתקזל, יאו פרשול זה. он уже бы им бенемецпе. Ага то хоз сигрон хорди ба чорон мо сигрон хорди агар он мецпе хоз им. Понимаете? Поэтому то надо ки хоз он бар сам вот заги. Раз уже ага то ми хай ки амин но то ки у бит агар. Раз уже ага агар. Сразу чинам не. Мёни сигрон бе, мёни чорон бе, сигрон бе хор. Диге шо сто хор данги бад да волен. Маш ми цуй бе кама сузот мецва ше бим халот. Тубулот басука ומודיעים לציבור שהם צריכים לטול עדיין צבא שמולכים עליהם בורים למזונות. יש לעיר שהם קבעו סודתם עליהם ואכלם שיעור 260 גרם, צריכים לברך מוציאים ולכת מזון. עשתה כי נונוי כחוזיר, המתלה בבירה, מזון בבירה, בשובר. או ביום מזון במלגים, מזונות. חוזיר, מזונות ברכות שבע, מזונות רעד, נשירי בהם מרצה. אגר תו חוזיר, אמינה חולדי אגר, דבית שתת גרם חוזיר חולדי אגר. ואתה חוזר אותי מורה, ומזון למשהו, מזונות. טיפי לשאול גרניסו. אבל אין בעוד מה חוזר מכירה, לא מזון, בכלל מה בעוד כאן, כולם כי דורי תפקנה דרומה. וחוזר מדם כי המי יקטה, איך הליגי בגל, שען גלומה. ודרשים אוזנת, חוש, שטובה, המילה חורדם בה. נמיד אני אגל כאן חור. נמיד אני אגל כאן חור. זה סתם, יש לנו. דה, שוב אותו. 100% دو لیکی ما چطور خور زدیم؟ نه اگر دوست خوش اگر بر خانم میگی علی بخیر میگی اگر دوست خود به گذشته اگر خوازی با تو ل همو سیر کنیم که یک بار بین در بالا چطور آدم بار بر هزار باشه کی سیکی مون بخوریم سایی کی مزرعه شیرین نمایت تو کجا فرآن پیچینی پیچینی بخوریم چپ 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 بخوریم و شدی اوکی چپ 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 همه جام و تو ما لگیم نفشون اگر فرآن تو زه و تو مزرعه خوردی
אותי נסחם את דליג'אם, אני נשמע גופתי חוזי, זו שזנג, דיין החשוז, אני מייתי, יביון, ערב, מה תשמע לך הוגע? שחולתי, תשמע לך הוגע, מה תשמע לך הוגע? וחודד בועד דוני, אני זרו לא מתי ידיש, זה שקודת ידיש לי, בועד דוני, אה, מה החוזי אגר, אני תשתהב גלום, אנגרו חורדם, ברכות דורה, על העת, ועל קרי העת, אגר מה מסתהב גלום, תשתהב גלום, מה אגר חורדם, מזרות חורדם, על מחייה, והכלכלה, אגר מה מסתהב גלום, חוזי בחורדם, אגר סייל, יוח ארזה, תלבוס חורדם, אגר, יומי חורדם, מישהו חוזי, נפשות, ושמע שאונה, ברכות מגומה, ברוך אתה השם על מחייה וכלכלה, על הפירות והפירות מכל כלכם. בעל עומדת בדיווי נפוש עוד מרובה. נמד אני נכון בתוכל אנגול. יעתי לא חולדם שלו? תודה שבכי. תודה? דה. מסבסרים בבית דור ופרדור. העמי סיגרום ברומדי, אגר חמכי ברוך, יע ברוך, לכי, תוק אברהי, לא נתח שבה. למה אין תוק שבה? יפסר רבותי את רמי הקים, כל דין זה של קובע סודה לעוגה מובלב מוציא ברכתו מזון הוא דווקא שער העוגה נאפל בתנור לעובתי מוקי סיק ידוני תנור באמת בזה אגר אגב בהמון סודו כרדי אגר דו והי דולה חוזר בנחוש מותן לבורך נגיד לכי אגר עיסה שנשלם במים תקנו אותו עוזי צ'לפק מוקתי מוקתי צ'לפק דולו רדונדה בנחוש שבעי סיגדה מזונות, סת כולם יכולים להגיע מזונות, כי יהיה על מרחב. מודורים פגעו מוסדי מועד, מוסדי מועדי חנוכה. מודורים יחיל ספד. שבעי. סוגניה. סוגניה דנו מגולים. שבעי, שבעי. יחיל בולצ'קה, סקו בולה שקה זולה. פונצ'קי. פונצ'קי, פונצ'קי, אני לא יודע מדבר. ג'ל כנש, מה? או, אני חוזר. דעת איזה יכולים להגיע, ברוכות שבעי, מזונות על המחייה. תשובה. סקי דון רוחם פתדק. סיגי אדוני אופת אגב, סת כלם חולי אגב, סיגדה מזונות על המחייה. ספירי חורדי, דה כאילו. ספירי שלמן תחורדי, בתניס עבד לג'אב. לגמון אתה חורדי חוזר, פשע אורזו בלגמון חורדי. ועושה את מחויום, תראו עוד שאלת פשע לגמון חורדו, בואי תראה. בתניס עבד לג'אב. פנימה, תניס ברכות שבעי, אבל מזונות, דיומה שבע בלחוי על המחייה. פתאום אדם בויה, אני בלחוי על המחייה, כשאני תגעת, מה זה טלפון דורי, טלפון? טלפון הפשעקו, חודנגים, בערך מה כתוב? הוא לא אומר, תגיד, עוד בי שקראתו לסיבות, הוא יספסיר פה לשם בו שלך. והיית אמרו, ברוך השם כשזנז, וברוך השם שמו חמד, אמרו שסחסו, יתום בתורו ובו של דולים, בעמים, בו מסווית, אני מקבל לחוב תמבה, אותם בו יד, סגדה בו יד, כאלה שם בג'מון. אוקיי, רבותיי, מעשר, ברוך השם, מעשר שווי, עודם כל קרה, מייפת כל קרה, פרימר, פרגמחת כל קרה, פנסת דולות. בויית, חוזר, פיניות דולות, בועד עוד פלוס הייתה. בסיטינה. בסיטינה. הנה מגון ממש, מעשר. חוזר מפחן נגיד, תודה נגיד, ידוע מעל מעשר, קיר הבא, עד שאמרו שבכל דבר אסור לנסות את השם, חוץ מעשר. עוד מכי מעשר מתם, מגון בשור מסורי כלום מגונה. בתורון מסי כי, תענית ב, במרכבה בנושו, תלמוד ב, כלום מפתי כי, יגום גב מנה בו, נועז בו יתום בו. ומניה ניבי ני, הספיטה בידי. נפקקו. נובטר סלוצ'י למניה מושי ספיהום דגוז. רזשני, מניה הספיטה בידי. מעלית שווי, באמת היא, שנאמר הביאו אל המעשה לבית האוצר, ובחנו נינה בזאת, אם לא יפתח לכם ארבות השמיים, והעריקותי לכם ברכה עד בלי די. פרוויתי מניה, אגב שמו המעשה לא נתון בית המדוש בה, בואו מיורד בית המדוש בה, לבאר, יובל, וכוי נעודל בה, אם לא כמר הדברים, בואו מעשה למתים בכי, בת שואי שווח מכון דגיד בה. יוכל ניסו בה. אמרי כי? ניסו קרם בה. כתוב מכירי ספר תרום מכירי מו פרימר נא. דגי וחוי דנא חודשוי בה. תרום מכירי כי? פרוויתי מן האגם מה משום אגר ילן לא כלם אגר, תרובי פולה ילן לא כלם אגר, תרובי פולה אגר, בעד מה גב זה איתו. אה, מה מעשה מדים כן תרובה. תרובו ניסקו. תרום מכירי כי? שיקי בוטוק מונדק,
همین تو نکده مینو شنه نفه همین پینجاس ما دادم همین پینجاس بشه و ایشه نفهمی تو نبوده گشه خدا بود برحمته هم پلات به هم بهش که بر سر بشی نکده تی نبوی شوست و شد تی و تی پترال یک تا پدر رایدره باشه من حیاختان به پیش دنگ جنده بش با تو میر آزدانی من زمین دارم همین زمین من خورندک ما به تو خود میگم چی هم خورده اگر همین زمین لیکن به شرط اینکه اگر نداریش هر سال 10% با از این دیجا دادن برده گوی میکنن این بچه امنکی همین سال 10 تن زیر داده 10 تن 1 تن هم اگر برده میتیه میگه 1 تن چطوره با 1 روزه بود شکوت همه جوتر با این سال کم میکنه این سال کم میکنه این سال کم میکنه آساسته آساسته اولی محصر میبرا آه میبینه که اونجا این خود زمین هم جای ده تون خوزی یک تون نصده خوزی یک با یک شد خوزی گیان شیش اگو کام دن ها اخجام گفت اپا جان گفت این گفت ده تون میده خوزی یک تون میده نمیدنم اکیشتن تالی اول تو بودی بلا باید بودی تو بلا باید بودی خوزی تو بلا تو میدادی محصرده به کوی میدادی تو خوزی کوی شدی کوهی به تو بلا باید شدن بله چه وای؟ راست تو خوزی می دادی کم دادی خوزی تو کوهی تو 10% نوید چه خدا گیتا او بلا باید خوزی باید تو دارم میگه آدم باید نکک ده به معصر به گوشتگی نکنه به هاید بول نه 5000 آدی آلی گاردی 5000 شوشه بروی ووست راش ده 5000 رو اتم نوکه دینگی نترس نترس خدا باید توی آزبانش کرده ده خوزی باید تو ما دشه چه که یک کچه یافتیم دستون یافتیم یک سوار معصر خانه اجاره موندم اجاره گیتم محصر پرمت لیو بای کار کردم چی فایده کردم محصر محصر کردم در کار اکبا چی پولی آفتم دا؟ دا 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 پولی آفتی پرمیر نه اجاره موندی ماشین تو پرمیر نه یا خوازی پرده بام موندی بام به تو ستا موندی ستا شده باید محصر دی بام فایدهش همه چا اماری بی اقدخیم یا افیر بچه هاشی هنو سیم در صدقه من پتیم אנו מעשים שלנו, ויש לנו בושת פנים. אין לנו שעה שאינה בהם זרובה, אלא בשעה שאנו מוציאים עשרתנו. כתיב, השקיפו ממעון בחודשך מן השמיים. עד כאן, הוא דבר פלא. מתוך השכר נמצאנו, למדים כמה נחת רווח עושים לאצלנו, עד שמשלם שכר טוב. תראה מנקי, רבי חמיה מנקי, עודם מגון בריתום. چطور تو کاری نقل نکنی چطور مثال میکنی تو محصر میتی تو خوازی که بوت خداوند تالاه نصریش نقص کرد توی تو که بوت نصریش نقل دروت کردی که بلو لام اما رو دیشو که من خوازی محصر بردم بلا خیل اول خزق لکیم ات زود لشم شمایم لحسود نقل دروت لسرینو ابراهیم مثال میکنم که بشم شمایم کنه نکی تمحناک من خوازی محصر دردم اکود من خدا کارتیه من محصر دارم اکنون مخدا دارم من نگر ایدین دارم نه به طبق که یه بیاز ندادیم بلو لا اما شما روزی میشو بسو و کبود لبو میخوایی کبود باشیم بیا تو کار تکر نگیر تو محصر دارم گیر کبود بیا برای دین اولا مصفی بودن که یکتا بچه کسال میشو میموره سری اولا دوره دره باشه سری اولا میرایی تو سنو با اون پرخوایید دیدن جیفتن گیرش هر یوم دیش گفتن که دیده گفتن من اون طرف به دنیای چپ دیدم چی دیدی بیرن دیده گفتن چی دیدی گفتن که من دیدم که آدمایی که پایین به پیش که میشنن اون طرف پایین شدین آدمایی که پایین شدین پیش که میشنن دیش تقلید دیدن تو تقلید چی باید من چی باید اصلا که آدمایی که صورتی بود خوبتی میو پیش که میشنن بخواب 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 دیگه چی داره نه تورا نه ماسی چی داره واسه بوده کلش خمه که پایین زیدن اون نیشید که بود اون بلا به بلا میشنه برمید پیتا اون گوارید افشی که بود ندهی با 10,000 من کلم بارو خشم تو خوزی که بود که افتادی با چه افتی ما سم بید سزا خواهی منق چه وای ایچ که داره به کی دادی به کی گیتک خدا داره تو داره خدا داره چه محصه بارش چه نگاه کنش کنه؟ ابشه ابشه دوگوی با که من خوزی دینا با عربای دن پول دادم محصر دادم چی که داره؟ تو داری خدا داره بری ما ایتی
מה חוזר פתוק איתה מה? מה בקים איתה פתולמד אני אינגבה? כן. מה הוא... הכי גיטה איתה מדה לא בצ'ק. ויהיה מגוסדק, איבור אילה. פתאום גמורים, בסוף הכבוד יבוא. חודי כבוד בפשני בי החוזר. ואשריהם ישראל דבר חובש על ישראל. יש מבזל יותר מן המעשה בהוצאות מצווה. רוב נקרא למה סנקית, אב מצווה ידע פרצן, אבו שמצא. יכול להקים מצווה בג'אבר התחתה. אבל נראה שמעלה המעשה להוציא על פי החשבון ומצווה גורלת מצווה. רוב נקרא בו יד, מצווה כזאתי, בו מצווה בתוכנו, בו מצווה מתיה. שפרשו המעשה מדי שנה בשנה ומניחו בכיס בפני עצמו, יחל בעיניו להוציא הוצאות מצווה בעין יפה. מגוף סידה, מגוף בית שמיניק, ברו. בית שמיניק. מנה שבעי, עולה אגב, כמו בדברים, מעשר, אודם, דורה, סחטה דורה גוספן דורה. פרעי, פרמי לב, סחטה חוז, בו אמור בו דעת, דעת פרצן תיקון. צ'כם יקונם, צ'כם יקונם בו. יש, פרעת אותו שנדה? צ'כם יקונם, צ'כם יקונם, דעת, ברור, צ'כם יקונם. רזת יד, אמריקאי. נה. לבי? Он делает такой коридор, делает коридор. Все находятся там полянка, да? Коридор. Только яхта госпана дорогу зи. Яхта ведро госпан. Дутер ведро, яхта ведро. Яхта ведро, як, ду, се, масер ногу. Болеш бы калеч барай мугра, бру мугай тро. Майо. Чего он намек куда рафта? Да, без, и то, что намек куда? Да. А? נכנסו זיו. סבא, חודש ואת מתי. נה, נה, דרגוי. טעם, מגיבי, יכתרב בעלם מה מציאמה איתה אוהב, נגיד, נוטה יחם, נוטה מה, כו יחש אהו כמו, ניבול נעימו. פרימנטי, עוד מה נשאבה חוזיר? מה אגב חוזיר פולי צ'עם כלום עונה מגר, דע עזורה. הדע עזור חוזיר, עזור תיאם תר מפולה. אגב מחר עפתה עדיר למה נמגר פניו עושים פניו עושים פניו עושים דרנה מפולה. שעונה, בריאות זה. דר נמי כולה, פרימאי תספוס את זה. מי דמי דדה. פה הייתה תולה מגיעים מעשרה, מכי גוספר, שווי איך מלא גוספר, אה? שתובי, חיים בעלה בהם, דר נמי כולה, כי אימא, הייתה לא יכולה דעת את זה, דודי דודת, לגיד, תייק תייק תבודה, יק תייק תבודה, דר נמי כולה. אלא אם הייתה מלחוס לך, פה נשאות טוב ורחוס שלמה, אז לא יעוז למה, איתן, לא יהיה מורשם בשלום.